בוקר טוב לכולם. היום נדבר על שלושה חלקים של C-Sharp שהם קצת דומים, קצת שונים וקצת מבלבלים לפעמים. Object, Var ו-Dynamic. אז בואו נתחיל עם Object, שאני מניח שאותו כולם מכירים כבר. כשאנחנו עושים, כשאנחנו כותבים ב-C-Sharp, אנחנו משתמשים במחלקות. כל המחלקות שלנו יורשות משהו. אפילו מחלקה שאנחנו עושים שלא עשינו בה שום דבר, עדיין יורשת משהו, היא יורשת את אובג'קט. אם אתם רוצים לראות, אני אכתוב כאן מחלקה חדשה, אני אקרא לה... הנה, יש לנו את המחלקה פרוגרם. אתם רואים שהמחלקה פרוגרם לא כתבתי שהיא יורשת משהו. בכל זאת, אם אני אכתוב כאן New Program, סליחה, אם אני אעשה כאן משתנה מסוג פרוגרם, אתם יכולים לראות שאני אעשה פי נקודה משהו, ואתם רואים שהוא קיבל כבר כמה דברים נחמדים, equals, get, hash code, get type, remember was clone, ו-to string, את הדברים האלה יורש מאובג'קט. אוקיי? אובג'קט הוא מחלקת הבסיס של כל האובייקטים, ולכן יוצא שגם אם ירשתי ממשהו אחר, הוא בסוף ירש מעוד משהו, שירש מעוד משהו, שירש מעוד משהו, שירש מאובג'קט. עכשיו, בגלל התכונה החביבה של Object Oriented שנקראת פוליפורמיזם, אנחנו יכולים... פולימורפיזם. תמיד אני לא... אנחנו יכולים לשים בתוך משתנה את, את המחלקה מהסוג שלו או מסוג שהוא מעליו. זאת אומרת, אם אני רוצה לשים משהו בתוך משתנה, אני תמיד יכול להגדיר משתנה מסוג Object ולשים בתוכו מה שאני רוצה. למשל, אם היה לי פה string s שווה למשה, והייתי רוצה להגיד עכשיו שהאובג'קט O שווה ל-S, הקומפילציה לא הייתה מתלוננת על זה. אם אני אעשה build, אז תראו שהוא עובר build יפה. לא אכפת לו שאני אשים string בתוך אובג'קט. אממה, שימו לב שאם אני אעשה O נקודה, אני אקבל רק את ארבעת הדברים האלה שמוגדרים באובג'קט, מה שאם אני אעשה S נקודה, אז אני אקבל את כל הדברים האחרים, למרות שבתוך O יש אובג'קט. אוקיי, זו התנהגות רגילה שאני מניח שכולם מכירים, אני לא ארחיב על זה יותר מדי. בדוטנט 3.5 הכניסו את לינק. כולם בטח כבר מכירים לינק, אבל רק בשביל להיזכר, אני אקח את הסטרינג הזה, משה. הסטרינג הזה, משה, לא, הוא לא דוגמה טובה, אבל אני אעשה לי ליסט של סטרינגים. אוקיי. יש לי ליסט של סטרינגים, ועכשיו אני אעשה קצת לינק על הסטרינגים האלה. אני עושה ls. אתם יכולים לראות את כל הפונקציות extension שיש עליו ששייכות ללינק. אני אעשה לינק פשוט, אני אעשה where. אני יודע, בואו נעשה s.contains. בואו נגיד שהיא מכילה k. אוקיי, אני רוצה את כל המחוזות שלי שמתחילות ב-K. מה יחזיר לי הביטוי הזה? למה הוא מתלונן? סליחה, אני, יש לי כבר S בחוץ, אז אני אמחק את ה-S הזה. אוקיי? מה יחזיר לי הדבר הזה? מישהו? זה יחזיר איזושהי רשימה של סטרינגים, נכון? הוא יסנן את הרשימה. למעשה, מה שהוא יחזיר זה ה-enumerable של סטרינג. בסדר? זה מה שהוא מחזיר. ומה יקרה אם אני אעשה כאן first? אז יחזיר לי את הראשון. אז מה הביטוי הזה מחזיר עכשיו? מחזיר string. זה דברים קצת מסתבכים. בואו נעשה משהו קצת יותר מסובך. אני אגיד לו group by. בסדר? זה הדרך שלי לקבץ אותם. ואני אגיד לו, נגיד s נקודה... בואו נעשה לפי התו הראשון שלו. מקבל את זה? כן. למה לא? טוב, מה אני הולך לקבל פה? רגע. מה עושה group by של לינק? group by של לינק. group by של לינק מחזיר מין דבר שכזה. הוא מחזיר מין אובייקט. הוא מחזיר i grouping, נכון. מי שיצא לו לראות את זה, זה מחזיר i grouping. אוקיי, אז אם אני ארצה לכתוב משהו מחזיר כאן, אני ארצה לכתוב לי משתנה, אז אני אכתוב נגיד result שווה, ואני צריך לתת לו type. הטייפ שלו... אני אנסה, אל תכעסו עליהם, זה לא ילך, זה יהיה i-grouping על grouping.
לא גרופינג, הנה הוא. והמשתנים שאני צריך זה את הקי, שהוא יהיה במקרה הזה צ'אר, כי הוא אוסף אותם לפי התו הראשון. והאלמנט הוא סטרינג. אוקיי. הוא לא מרוצה. בואו נראה מה הוא מתלונן. הוא אומר לי שהוא לא יכול להמיר את ה-i-enumerable של גרופינג, נכון? אני לא צריך ליסט של זה, אני צריך i-enumerable של זה, נכון? אני צריך i-enumerable, כי ליסט זה מאוד ספציפי. i-enumerable זה הממשק היותר גנרי שלנו לנושא הזה. i-enumerable. אוקיי, עכשיו הוא יהיה מרוצה. אוקיי, זה היה קצת קשה, נכון? זה היה קצת מעיק, נכון? להתחיל להיזכר, להבין איך הוא כותב את זה, וזה גם, תראו איזה דבר לא קרי זה. i-enumerable על i-grouping של char ו-string. בסך הכל מה עשיתי? לקחתי קבוצות, אני יודע לעבוד עם זה, אם אני רוצה לעשות foreach, אני יודע, אני עושה foreach על הקבוצות, ואז בתוך הקבוצות foreach. למה אני צריך את כל הטקסט המסובך הזה? אז התשובה היא שאני לא צריך, ובאמת, ב.NET 3.5, יחד עם לינק, מייקרוסופט המציאו עוד דבר, שקוראים לו var. אוקיי, בואו נסתכל. אני הולך לכתוב כאן, במקום כל הדבר הזה, var. אוקיי? קודם כל זה בסדר, הוא לא מתלונן. אם אני אעבור build, אז הוא יעשה build. ותראו דבר מאוד נחמד. אם אני אעמוד על הריזולט, ואני אבקש IntelliSense, תראו מה הוא אומר לי. אתם רואים? זה i-enumerable של i-grouping של char על string. וואי, ממש מה שכתבנו קודם. אוקיי? הבחור יודע, הוא מזהה את מה שעשינו, והוא מזהה שזה, הוא מזהה מה זה. ועכשיו תראו משהו נחמד. אם אני אוריד את הגרופי, אמרנו שאנחנו אומרים לקבל i-enumerable של סטרינגים, נכון? בואו נראה מה הריזולט עכשיו. הוא i-enumerable של סטרינגים. אוקיי? הוא יודע. הוא יודע, ולכן אני יכול לעשות לו נקודה, והוא ייתן לי את כל מה שיש ב-i-enumerable של סטרינג. אוקיי? אני יכול לשנות את זה ל-first. אוקיי? וזה יהיה סטרינג. ממש נוח. אוקיי? אז בואו נסתכל רגע. נסכם לנו את זה. אובג'קט זה המחלקת בסיס של כל האובייקטים במערכת. היא הוצגה ב.NET 1. היא הבסיס של האובייקטים במערכת. var לעומת זאת זה טיפוס שהוא ידוע בזמן הבילד, תכף נסביר, והוא נכנס ב.NET 3.5 יחד עם לינק. בואו נסתכל למה אני מתכוון שאני אומר את זה. ברור לנו שאם אני כותב כאן result נקודה ומקבל את האופציות של string, ברור לנו שאנחנו נמצאים במצב שבו המערכת כבר יודעת מה זה. עכשיו, מה זה אומר שהמערכת יודעת מה זה? זה אומר שאם אני אנסה לעשות כאן משהו שהוא לא נכון מבחינת הקוד, הוא יכעס עליי. למשל, אם אני אחליט שפה מדובר בסטרינג, ואני אכתוב string s שווה ל-result, עכשיו זה יהיה בסדר. אני אעשה build. הוא אומר לי שהוא לא יכול. סליחה, בגלל ש-s תפוס. אני אעשה כאן string, אני אקרא לו s2, אני אעשה לו build, הוא עובר בלי תלונות. אוקיי? אני אעשה string, אני אעשה build, הכל בסדר. אם עכשיו אני אשנה את זה, אני אוריד את ה-first ואני אהפוך את זה ל-list של string, אופה, אתם רואים? הוא אומר לי, סליחה, אתה לא יכול להכניס לתוך string, אתה לא יכול להכניס לתוך string את הריזולט שלך, בגלל שהריזולט שלך הוא בכלל ה-enumerable של סטרינגים. לכן, ודאי. ההתנהגות שלו היא type-safe. אז מה זה בעצם הvar הזה? הרי הוא בעצם יודע. הוא יודע שמדובר באמת בסטרינג, או בליסט של סטרינגים, או מה שלא יהיה. אז בעצם הדבר הזה הוא בסך הכל קיצור. הוא חוסך לנו את הצורך לבוא ולהגיד במפורש מה הולך לצאת מהדבר הזה. אנחנו יכולים לכתוב לו var, אני יודע שאתה יודע מה זה, וגם אתה יודע שאני יודע, אז בוא תחסוך לי לכתוב. אוקיי? עוד דוגמה למקום שבו var יכול להיות שימושי. שום מחיר. עוד... כן, זה מחיר אפשרי. תכף נדבר על זה. עוד דבר שvar יכול לעזור בו, למשל, var dic שווה ל-new dictionary. ולפעמים יש לנו כל מיני דברים נחמדים, כמו dictionary על dictionary, שבתוכו יש לנו int, string. מכירים דברים כאלה?
אז אצלנו בקוד, נכון להיום, הדבר הזה נראה ככה. לוקחים את כל זה, מעתיקים, שמים פה. לא קרי במיוחד. יותר קרי אם אני עושה ככה. עכשיו, היות וההגדרה נמצאת ממש ממש פה, אז מצבי בסדר, אוקיי? עכשיו, הדבר הזה, צריך להשתמש בו כמו שאנחנו משתמשים בכל הכלים. זאת אומרת, כדי לעשות את הקוד שלנו כמה שיותר קרי. זאת אומרת, שאם יש לי דיקשנרי שני, ואני אומר לו ורדיק 2 שווה לדיק, אני כבר לא במצב כל כך טוב. כי כשאני מנסה להבין את הקוד שלי, ואני מתחיל לחקור את דיק 2 הזה, אז רגע, שנייה, מה זה? זה לא כל כך ברור. השורה הזאת היא לא כל כך מוצלחת. השורה הזאת היא הרבה יותר מוצלחת. אוקיי? ולכן, בבר אנחנו משתמשים, או כשאנחנו צמודים מיד להגדרה של משהו מורכב. כמובן שאם אני מגדיר פה סטרינג, אז אין לי שום סיבה להשתמש בבר, אני אשתמש בסטרינג. או כשיש לי מצב כזה של, של לינק, שהרבה פעמים מחזיר לי באמת תוצאה שהיא, להגיד לא צפויה, היא צפויה כעובדה שהקומפיילר יודע להשתמש בה, אבל היא קצת מנג'זת לכתוב אותה. אוקיי? אז בגלל זה, כאן אתם יכולים לראות שכתבתי על על ור, שהוא טיפוס ידוע בזמן בילד. זאת אומרת שכשאני עושה בילד, המערכת, ולמעשה אולי גם אני אם צריך, כבר יודעים בדיוק במה מדובר. אוקיי? את כל זה עשינו בתור הקדמה, כדי לדבר טיפה על דיינמיק. מה זה דיינמיק? דיינמיק זה משהו שהומצא בדוטנט 4, אוקיי? וזה טיפוס שהוא לא ידוע עד זמן הריצה. עכשיו הדבר הזה, אם אתם זוכרים, דיברנו בעבר על נושא של טייפסייף, לא טייפסייף. זה מביא אותנו לעולם אחר. בדוטנט יש משהו שנקרא CLR, שזה המנוע של דוטנט שיודע לרוץ עם, זה נקרא Common Language Runtime, זה יודע לרוץ עם דוטנט, עם VB, עם מה שצריך, עם C-Sharp. וזה המערכת שיודעת לעבוד עם טייפסייף, עם כל האובייקטים בשיטה שאנחנו עובדים. אבל הכניסו לדוטנט בגרסה 4 משהו חדש, שנקרא DLR, שזה Dynamic Languages Runtime. ושפות דינמיות, אם מישהו יצא לו לעבוד כאן עם JavaScript אולי, שפות דינמיות הן שפות שבהן אתה לא יודע מה משתנה עד שרצת. גם בבייסיק ישנים, כל מיני גרסאות ישנות של בייסיק היה פעם. גם בפרל יש הרבה שפות כאלה, כן, היום משתמשים בפייתון, ברובי, מי שמשתמש. בכל אופן זה סוג של שפות אחרות שבהן האובייקט הוא לא טייפסייף. אוקיי? אז זה הוכנס בדוטנט 4, ותתפלו, זה הוכנס כדי לאפשר עבודה קלה יחסית עם אובייקטי קום. אז אנחנו נעצור לרגע כדי לעצור את ההקלטה, ואני אראה לכם מיד אחר כך במה מדובר. אוקיי, אז אנחנו מדברים על הטיפוס דיינמיק שנכנס לדוטנט 4, ובואו נסתכל רגע לראות מה הבעיה שבגללה הכניסו את הדיינמיק. אני מוחק את מה שיש לנו כאן, ובואו נגיד לרגע שאני רוצה לעבוד עם אקסל. אוקיי? אני אוסיף כאן רפרנס לאקסל, לידיעה כללית, המערכת שבה עובד כל האופיס היא מערכת של קום. האינטרופ של האופיס הוא קום. קום זאת הטכנולוגיה הישנה יותר של מייקרוסופט של שיתוף. זו מערכת שעובדת קצת אחרת מהדוטנט, הרישום שלה נמצא בגאק. סליחה, הרישום שלה לא נמצא בגאק, הוא נמצא ברג'יסטרי, הוא עושה כל מיני דברים קצת אחרת. אוקיי, זה חלק מהעניין. אחת מהמטרות של מייקרוסופט בגרסה החדשה של דוטנט הייתה לאפשר עבודה קלה יותר עם קום. אוקיי? אז אני עושה כאן רפרנס לאקסל. לא משבור לי, כי זו טכנולוגיה ישנה. אז למה הם פותחים את ה... עובדים, הרבה אנשים עובדים עם אקסל, הרבה אנשים עובדים. אנחנו עובדים הרבה עם קום. אנחנו עובדים הרבה עם קום, אנחנו כל העבודה שלנו עם קום, אבל מסתבר שמייקרוסופט הולכים ומורידים את הקום. עדיין, הגיעו למסקנה שצריך את זה, שזה אחד מהחסרונות. הוספתי רפרנס לאקסל, ועכשיו אני הולך לעשות אובייקט מסוג מייקרוסופט אופיס אינטרופ אקסל.
אצל אולי אקסל אפליקיישן. זה אינטרפייס. אוקיי, מספיק לי האינטרפייס. אוקיי, אני אעשה לי משתנה שיקראו לו אפ מסוג אפליקיישן. אוקיי, עכשיו אנחנו לעשות אפ נקודה נקודה אקטיב וורקשיט. בסדר? אקטיב וורקשיט, אני אספר לכם בשקט, אקטיב שיט מחזיר לי וורקשיט. אוקיי, אובייקט מטיפוס וורקשיט. אז בואו נכתוב כאן וורקשיט. אוקיי, נעשה לנו יוזינג. הנה הוורקשיט שלי, אבל כמובן שהוא לא מוכן. למה הוא לא מוכן? אוקיי, Active Worksheet מחזיר אובג'קט. אוקיי? Active Worksheet לא מחזיר Worksheet. למרות שאני מספר לכם בשקט שזה Worksheet, אבל הוא לא מחזיר Worksheet. אוקיי? למה זה? בגלל המבנה של הקום. אז בואו נעשה לו קאסט, נגיד לו Worksheet. בסדר? עכשיו, בתוך ה-Worksheet שלנו אני רוצה איזשהו range. Get range. Get range מחזיר range, מעניין. אוקיי, אז ציפי שהתעסקה עם הנושא הזה של האקסל מחכימה אותנו של האקטיב שיט יכול להחזיר כמה דברים, ולכן הוא לא מחזיר דווקא וורקשיט. בכל אופן, זה מאוד נפוץ בקום שאתם רואים דברים בסגנון הזה. אתה מקבל משהו שהוא אובג'קט, אתה עושה לו קאסט למה שאתה רוצה, ואתה מכניס אותו למשתנה שהוא מאותו טיפוס. אוקיי? זה קצת שונה ממה שאנחנו רגילים. אנחנו רגילים לעבוד בצורה שבה דברים מחזירים את הטיפוס הנכון שלהם. אוקיי. אבל האפ הזה, אין לו, אין לו אובייקט. כן, בגלל זה הוא מתלונן. אם אני אריץ את זה, כמובן שזה לא יעבוד, כי הוא אומר use of unassigned variable, כן? אבל זה לא כל כך משנה, לא זה מה שמעניין אותנו לצורך הדיון. עכשיו, בואו ניקח את הדבר הזה, ונעשה אותו דבר בויז'ואל סטודיו 2010, אוקיי? .NET 4 שייך לויז'ואל סטודיו 2010, מי שיצא לו לראות. מישהו זוכר את הקיצור דרך לסולושן אקספלורר? אוקיי, בואו נדביק את הבחורצ'יק הזה פה. יוזינג חסר. אוקיי. טוב, בואו נעשה כאן שווה נעל שלא יציק לנו. אוקיי. אוקיי, יופי. עכשיו כולם מרוצים. אבל עדיין אני צריך לעשות קאסט ל-worksheet. אז אני רוצה להראות לכם משהו מעניין. app.activesheet לא מחזיר object. הוא מחזיר משהו חדש. הוא מחזיר משהו שנקרא dynamic. טוב, מה אני יכול לעשות עם זה? בואו ננסה רגע להוריד את הקאסט פה. בואו נעשה build. מרוצה? לא אכפת לו. אני הכנסתי משהו שנקרא dynamic לתוך worksheet, לתוך משתנה מטיפוס worksheet, והבחור מרוצה. מעניין. בואו נעשה לנו משתנה אחד מהטיפוס הזה, dynamic. dynamic d. בואו נעשה d נקודה. בואו נראה מה הוא נותן. תראו, הוא לא יורש אובג'קט. אין לו את מה שיורשים מאובג'קט. אין לו את ה-reference equal ואת כל הזבל הזה. מה קורה? לא, הוא לא עושה קאסטינג, הוא לא עושה כלום. תראו מה הוא אומר, תסתכלו מה הוא אומר. הוא אומר, this operation will be resolved at runtime. הוא אומר לי, תשמע, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אני לא מתלונן. כשיגיע זמן ריצה, אני אבדוק מה קורה, ואני אגיד לך. בואו נעשה. הנה. d נקודה אשר. int i שווה d נקודה אשר. בוא תתלונן, תגיד משהו. מה אומר? d לא מאותחל. טוב. הנה.
בבקשה. חבר'ה, כלום. בילד. מצוין. לא מתלונן, לא כלום. בואו נריץ אותו ונראה מה קורה. נכון, זה נורא והיום, זה לא מציין בכלל. תלוי למה משתמשים בזה. טוב, כמובן. אובג'קט זה, כמובן. אוקיי, בואו נעיף את זה, זה לא כך מעניין. רגע, שנייה. בואו שנייה רגע, קודם כל נבין מה הלך פה. היות והביטוי הזה ייקבע רק בזמן ריצה, האקטיב שיט הזה, והוא מחזיר דיינמיק, הדיינמיק הזה ייקבע רק בזמן ריצה, אז הוא אומר, אין בעיה, אתה טוען שזה וורקשיט. אם באמת בזמן ריצה יחזור כאן וורקשיט, אז זה יעבוד. אם לא יחזור כאן וורקשיט בזמן ריצה, אני אזרוק לך אקספשן. בסדר? רואים איך זה נהיה יותר פשוט? כי הרי גם כשעשיתי קאסט לוורקשיט, לקחתי סיכון שבזמן ריצה זה לא יעבוד. נכון? אם לא היה מחזיר לי וורקשיט, אז הקאסט היה נכשל. אוקיי? אז דיינמיק זה מין חיה כזאת שאומר, טוב, הגיע זמן ריצה, יודוק מה יצא, אם זה עובד, עובד, אם זה לא עובד, לא עובד. רגע, תכף נדבר מה עוד אפשר לעשות עם הדבר הזה. אבל לקום זה עוזר, אוקיי? זה דבר אחד שנכנס עבור קום. נכנסו עוד כמה דברים עבור קום, אולי נדבר עליהם בהזדמנויות אחרות, אבל זה מה שדיינמיק עושה בשביל קום. טוב, אוקיי, יש לי פה דיינמיק. ולדיינמיק הזה אני אומר לו שיש לו פרופרטי שקוראים לו אשר, אני מכניס אותו לאינט, בואו נריץ אותו ונראה מה הוא יגיד על זה. זה לא בדיוק נעל, זה נעל אבל בטעם אחר. מה קורה? הוא אומר, cannot perform runtime binding on a null reference. תשמע, אני בזמן ריצה הגעתי לפה, ניסיתי לעשות איזה binding על הדבר הזה, להוציא מזה אינפורמציה כמו שרצית מהפרופרטי אשר, וקיבלתי נעל. ולכן אני לא יכול לעבוד עם זה. טוב, בסדר, אוקיי. אם הדיינמיק היה אינט... אם הדיינמיק היה אינט, לא היה לו די נקודה אשר. בואו נבדוק מה קורה. אוקיי, בואו נעשה שווה 8. בסדר? קובל עליכם? תראו, הוא מתנהג גם הפוך. לא רק שאני יכול לקחת דיינמיק ולשים אותו במשתנה מכל סוג, אני יכול גם לקחת משתנה מכל סוג ולשים אותו בתוך דיינמיק. למה לא? דיינמיק זה משהו שברנטיים אני יודע מה קורה איתו. בואו נריץ. Int does not contain a definition for usher. תשמע, זה int. אין פה הגדרה לאשר. הדיינמיק יהיה מה שהוא יהיה. אפשר לשים בו מה שרוצים. אוקיי. עכשיו, בואו נראה רגע מה הדבר הזה שונה מבר, לפני שאנחנו ממשיכים. אוקיי? תכף נתעמק טיפה יותר בדיינמיק ונראה מה אפשר לעשות איתו. אבל בואו נראה קודם כל במה הדיינמיק שונה מבר. ור, ידענו בזמן ריצה, סליחה, ידענו בזמן שאנחנו בונים את הקוד, כבר ידענו מה קורה איתו. עשינו נקודה, קיבלנו את רשימת הפרופרטיז שלו. אוקיי? במה שניהם שונים מאובג'קט? אובג'קט הוא אובג'קט. אוקיי? אובג'קט הוא לא שום דבר מתחת לאובג'קט. אז נכון שיכול להיות בפנים כל מיני דברים, ואם נעשה קאסט, אז יכול להיות שנקבל כל מיני דברים, ואפשר להכניס לתוכו כל דבר. וגם לבר אפשר להכניס כל דבר, אבל כשאני עושה את זה בבר, אני יודע בדיוק מה יש בפנים. אוקיי? אז שלושה דברים שונים באופן מהותי. אובג'קט זה מחלקת הבסיס שממנה הכל יורש. ור זה בסך הכל קיצור דרך לזמן שאני כותב. אוקיי, אני כותב, אני לא רוצה לכתוב כל כך הרבה, אני יודע מה הולך להיות שם, הקומפיילר גם יודע מה הולך להיות שם, אני כותב var ומסתפק בזה, אחר כך יהיה לי IntelliSense, אני אכתוב את המשתנה נקודה, הוא יודע בדיוק מה זה, הוא פותח את הדרופדאון הנכון, הוא מראה לי מה הטיפוס, אין לי שום בעיה. ולעומתם דיינמיק זה מין סק כזה שיכול להיות לבוא כל מיני סוגים של חתולים. זאת אומרת, אי אפשר לדעת מה החתול שבסק עד שמגיעים לזמן ריצה. אבל מה הוא אם לא אובייקט? הוא לא אובייקט, הוא מחזיק מקום. מה זה יכול להיות דבר אחר? הנה, הוא היה, הרגע הוא היה אינט, הרגע הוא היה אקסל שיט. כן, אבל כולם הם אובייקטים. כן, כשזה יגיע בסופו של דבר... למה הוא לא יודע שאתה מחלקה בפיס? הדיינמיק הוא לא מחלקה, הדיינמיק, בניגוד לסטרינג או לאינט שהם מחלקות, למעשה הם סטרקטים, הדיינמיק הוא לא מחלקה בכלל. הדיינמיק הוא מילה שמורה של מילה שמורה של C sharp. אוקיי? יש מילה שמורה אחרת בויז'ואל בייסיק, עם D גדולה אני חושב.
והוא לא מחלקה, הוא מחזיק מקום, בדיוק כשמו כן הוא. עד היום בדוטנט, תמיד שכתבנו משהו נקודה משהו, הקומפיילר בדק אותנו מיד אחר כך. לפני שהוא הריץ, הוא בדק, אמר, בואו, אני אבדוק שהכל בסדר. כשאני כותב דיינמיק נקודה משהו, אז הוא אומר לי, תדע לך, יצאת מתחום הטייפסייף, יצאת מתחום הדברים שאני יודע לבדוק. אתה יכול לכתוב כאן נקודה מה שאתה רוצה, אתה יכול לכתוב כאן נקודה, איזושהי פונקציה לשלוח לפרמטרים, לעשות את מה שאתה רוצה. והדבר הזה נוח לנו למקומות שבהם אנחנו רוצים את הגמישות המוחלטת הזאת. אנחנו רוצים לוותר על הטייפסייף. כמובן שעבורנו, בשיטת הפיתוח שלנו, זה לא משהו שאנחנו הולכים להשתמש בו, למעט אולי בכיוון ההפוך, שבו נגיד אנחנו רוצים לקחת אובייקט קום ולחסוך את הקאסטינג, אם אנחנו עובדים עם ממשק קום כמו שהראינו באקסל, אז יהיה לנו נוח להכניס דברים לתוך המשתנה הנכון, כשהמערכת תחזיר דיינמיק. כשאנחנו בעצמנו נשתמש בדיינמיק, זה דבר שלא צפוי להיות נפוץ. אני רוצה לראות לכם בכל זאת כל מיני דברים, מה אפשר לעשות עם הדיינמיק, ואיך הדיינמיק הזה באמת עובד מבפנים. בואו נציץ רגע בדבר הזה. נכון, הדיינמיק מזכיר הרבה דברים שבהם אנחנו משתמשים בטקסט. באמת ברפלקשן, מה אנחנו עושים? אנחנו עושים לו get property ונותנים לו בסוגריים את שם הפרופרטי בטקסט. גם טקסט הוא לא type safe. באמת רפלקשן ודיינמיק הם מאוד... זה נכון, אפשר לבנות מכשיר בכלים של דיינמיק שהוא מחליף כאילו את הרפלקשן, הוא בעצמו בפנים עושה קורא לפרופרטי הזה, אנחנו יכולים לעשות את זה. בואו נעשה את זה בתור דוגמה, אני הכנתי דוגמה אחרת, אבל אם העליתם את הנושא הזה, בואו נשתמש בזה בתור דוגמה. אני אעצור רגע את ההקלטה ואני אעשה הקלטה חדשה בשביל זה. אוקיי, אנחנו ממשיכים עם הנושא של דיינמיק, ונראה איזושהי דוגמה לדיינמיק. בואו נראה איך הדיינמיק עובד מאחורי הקלעים. כדי לראות את זה, אני אצור כאן מחלקה חדשה, שאני אקרא לה My Dynamic. המחלקה הזאת תהיה מה שנקרא, אולי נקרא לה גם ככה, נקרא Property Bag. מה עושה Property Bag? Property Bag זה אומר, אני יכול לקחת אותו, לעשות Property Bag נקודה משהו, שווה משהו, אוקיי? נגיד property bag נקודה settings שווה, ולשים שם איזשהו אובייקט מסוג settings, או אולי לשים שם int, או אולי לשים שם משהו אחר. אחר כך, אם אני ארצה לקרוא את זה, אני אעשה property bag נקודה settings, ואני אקבל את ה-property bag נקודה settings חזרה. אוקיי? מין כזה, היינו חושבים על זה משהו כמו dictionary, נכון? זה דומה לדיקשנרי, נכון? אוקיי? אני ממש את זה באמת עם דיקשנרי. אני צריך לרשת משהו שנקרא Dynamic Object. אוקיי? ירשתי אותו. אני אגדיר בפנים דיקשנרי של string ו-object. כשהסטרינג שלי יהיה השם של הפרופרטי שאותו כאילו ביקשו ממני. אוקיי? והאובג'קט יהיה מה שהכניסו פנימה או מה שהוציאו ממנו או מה שמנסים להוציא החוצה. אוקיי? אני אלך לעשות כאן override. האמת שיש איזשהו, זאת הדרך הקלה לעשות את זה. יש דרך יותר מסובכת לעשות את זה, זה לממש איזשהו אינטרפייס שנקרא i-dynamic object משהו משהו משהו, לא זוכר. אני אלך לעשות לו override ואני אעשה override ל-try-get-member, אוקיי? ול-try-set-member. אוקיי, מי שעוד לא יצא לו להתקל, בדוטנט הכתיבה מקובלת שמוסיפים try בתחילת הפונקציה, זה אומר במקום שאני אעשה פונקציה שקוראים לה get member, ואם היא לא מצליחה היא זורקת exception, אני אעשה פונקציה שנקראת try get member, היא מחזירה true או false אם היא הצליחה או לא הצליחה, ובאוט, בפרמטר result שאתם רואים כאן שהוא out, היא מוציאה את התוצאה. בסדר? בואו נעשה את זה. נגיד כאן שאנחנו מחזירים את המיטרו, כמובן שאנחנו צריכים לטפל כאן במקרה שלא הצלחנו. ואני עושה לו return. מתוך הדיקשנרי שלי, אני מחזיר לו, ואז תסתכלו, יש לי כאן binder. binder זה הפרמטרים של הנושא הזה, ואתם יכולים לראות שהוא נותן לי name. אוקיי?
סליחה, אני לא רוצה להחזיר את זה, כמובן אני רוצה להחזיר, להכניס את זה לריזולט. בסדר, שהוא הפרמטר האוטפוט שלי. אוקיי, הנה הוא. בסדר? זה מה שאני עושה. הביינדר זה כאילו הפרמטר שלי, שנותן לי לאיזה פונקציה קראו, לאיזה ממבר קראו, מה זה? try set member, אני אחזיר לו גם כן true, לא משנה מה קרה, ואני אכניס לדיקשנרי שלי, דיק בסוגריים, אני רוצה להכניס binder, binder נקודה name, שווה ל-value. בסדר? ראיתם מה עשיתי? אוקיי. בואו נראה. עכשיו אני עושה dynamic, d שווה, וכאן אני אומר לו new property bag. לא צריך להיות public, כי אני פנימי. אוקיי, עכשיו רגע, למה dynamic? אני יכול לשים כאן property bag. נכון? לא נכון. property bag זה אובייקט. תראו, יש לו את כל מה שהוא ירש מכאן ומשם, כן? הוא ירש מהדיינמי כל מיני דברים, בטח מהאובג'קט הוא ירש כל מיני דברים. ואם אני אעשה D, אני אוכל להשתמש בדברים האלה, אוקיי? הוא יבדוק אותי בזמן קומפילציה, כי זה אובייקט, הוא יעשה לי כל מה שצריך לעשות עם אובייקטים רגילים. זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה להשתמש בתכונות הדינמיות שלו, ולכן אני אשים אותו במשתנה מסוג דיינמיק. ואז אני אגיד לו D נקודה, והוא יגיד לי, חביבי, זה מה שזה. אז אני אגיד לו d.int שווה ל-45. ואז אני אגיד לו int i שווה ל-d. הוא לא מרשה לי לעשות כאן int. אני אקרא לזה int 1, d. אני אקרא לזה myint. בואו נגיד שזה property. d.myint שווה ל-45. וכאן int i שווה ל-d.n. בסדר? דיינמיק נשאר דיינמיק. זה שבניתי פרופרטי, הוא לא מבין את זה, הוא לא מכיר בזה, זה לא מעניין אותו. אני אומר לו, d.myint. סליחה. טוב, מה אכפת לו? d.d.myint. אתה אומר שיש פה d בפנים, אתה אומר של-d הזה יש myint? בבקשה, בעיה שלך. אוקיי? תראו מה מחזיר d.myint. אתם רואים את זה? d.myint הוא בעצמו דיינמיק. כל דבר שאתה תיקח מתוך דיינמיק הוא דיינמיק. מאיפה הוא יודע? הוא לא יודע. אז הוא מחזיר לי דיינמיק. טוב, אם אתה מחזיר לי דיינמיק, מותר לי להכניס אותו לתוך int, זה אנחנו כבר יודעים. מותר לי להכניס אותו גם לתוך string, אם אני רוצה, רק שזה ייקשל. בואו נראה אותו רץ. טוב, מה הערך של i? 45. מה זה? טוב, Visual Studio 2010, אפשר להחזיק את זה. עכשיו זה נמצא פה. בסדר? יכול לעזור לפעמים. בואו נעשה קצת יותר מזה. בואו נעשה break point על הסט ועל הגט. בואו נראה מה קרה פה. בואו נראה מה קרה. אני הולך לעשות פה סטפ. אוקיי? d.myint נכנס לפה. set member. מה ה-binder.name? myint. מה ה-value? 45. הכניס לי את זה למילון ויחזיר true. טוב, עכשיו אני אבקש ממנו להוציא מהמילון. בבקשה, הוא הולך, שם בריזולט את הדיקשנרי שלי, שיש בו רק אלמנט אחד, myint 45, שם לי את זה בריזולט ויוצא, מכניס אותו פנימה. עבד. למה הוא הגיע לאן? הדיינמיק ממומש מאחור. זה המשמעות של זה. המשמעות של הדי הזה, זה אומר אני לא יודע מה הולך להיות כאן. אני שמתי כאן משהו שנקרא property bag, שאותו אני בניתי. וההתנהגות של המערכת היא כזאת, שכשמנסים לעשות set למשהו, אז היא קוראת לפונקציה על ה-dynamic object, היא קוראת לפונקציה try set member. ועושה מה שכתוב. אם כתוב להתקשר לסימבבווה, להשרת של איזשהו מקום, להביא תוצאות לזה, זה, זה, זה מה שהיא עושה. אם כתוב להכניס לדיקשנרי, היא מכניסה לדיקשנרי. זה לא היה חייב דיקשנרי. לא, אני עשיתי יישום שעושה דיקשנרי. יכולתי לעשות דברים אחרים. זה הפונקציות של הדיינמיק. הפונקציות try set member ו-try get member הן הפונקציות של הדיינמיק. יש כאן עוד פונקציות שאפשר לעשות. אפשר למשל ליצור כאן פונקציות. אנחנו יצרנו properties עכשיו, אבל יכולנו לעשות פונקציות.
סתם באובייקטים שלנו, איך, כאילו הם אוטומטית ירושים את זה, ומממשים את זה בצורה כזאת שזה יורד. מה זה אובייקטים שלנו? אם אתה עושה אובייקט חדש שלא יורש. יהיו אחד רנט קונטרקט. אוקיי, תראו, אם ניקח אובייקט שלנו ונכניס אותו לתוך דיינמיק, אובייקט רגיל, סתם מחלקה, נגיד, בוא נעשה כאן מחלקה, נקרא לה C1, בסדר? היא יורשת אובייקט. אם אתם לא מאמינים לי, אז אני מוכן לכתוב את זה במפורש, אבל היא יורשת אובייקט. ונשים כאן פרופרטי מסוג אינט, נקרא לה my property. בואו נגיד לדיינמיק שהוא מסוג C1, אוקיי? טוב, קודם כל בואו נראה אותו נכשל. הוא כמובן ייקשל פה, הוא יגיד לי שאין לו, הגדרה של myInt1. בסדר? טוב, בסדר, fair enough. אבל בואו נראה מה יקרה אם אני אקרא ל-myProperty. תראו, אם אני אגיד לו נקודה, הוא לא יודע להגיד לי כלום. אבל אני אגיד לו myProperty, בכל זאת, כי אני יודע שיש myProperty. אוקיי? בואו נראה את זה רץ. רץ. אוקיי, הכל עובד בסדר, והי שווה 45. למה? בגלל שלדוטנט יש הגדרה שאומרת לו, תראה, אם בתוך הדיינמיק מצאת סתם אובייקט דוטנט רגיל, שלא יורש דיינמיק אובייקט ולא כלום, אז פשוט לך ותראה אם יש לו את הפרופרטי שמדברים עליו. אם יש את הפרופרטי שמדברים עליו, תביא אותו. אם אין לו את הפרופרטי שמדברים עליו, אז אין לו, תזרוק אקספשן, כמו שאתה רגיל וכמו שאתה יודע. אוקיי? בדיוק, זה כאילו המימוש הדפולטי. אוקיי, עד כאן, שאלות על זה? אוקיי, אז אנחנו נסתפק בזה.